ספר. קם ב-5 בבוקר מאזין, מסתכל על השעון, 5, חוזר לישון. קם ב-7 מהשעון מעורר, שם נודניק, חוזר לישון. קם ב-7:10, 7:20, 7:30. ב-8 עם הצורחת, אתה מאחר את ההסעה. אני מסתכל מהחלון, אני מאחר את ההסעה. רץ לשירותים, אבא יוצא, אני עף מעגל חום. משחרר לחצים, נכנס להתקלח, מתגלח, מנקה אוזניים, בודק גושי נזלת באף, נקי, יוצא. צעקה מהסלון, יא פרזיט, כבר 10 הבוקר, מסתכל בשעון, 9:37. אמא קלטה שהסתכלתי בשעון, חש חוסר אמינות. אמא מרימה ידיים, די, אני מרימה ידיים. אבא תוך הפקעת ביטחון עצמי מופרז, בסדר, אני אקח אותו לגן, מה הלחץ? מהם לא תבוא ישוע. בקיצור, עברתי לוואטסאפ. בין כל ההודעות אפתה מחפש את ססון. הוא כל הזמן מאחר לבית ספר. לאסט צין, 5 בבוקר. אין סיכוי שהוא יגיע. מאבד תקווה, עובר לפייסבוק. כותב בעוזרים בתוך היישוב, טרמפים ביישוב, טרמפים בין חברים, שכפ"ג אפיק, קבוצת ריצה, קבוצת האפרוחים של פדה, לקוחות פרדי פיקס. מתייאש, יוצא לטרמפים. 1, 2, 37 מכוניות כבר עברו ואף אחד לא עצר לי. פתאום מגיעה בלונדינית לתחנה. תוך 2 דקות עוצרים לה. השעה 10:43, חם לי, אני מזיע, מסריח, הפטריה ברגל חזרה ויש לי גושי נזלת באף. מיואש, חוזר, יורד לאלו. בקיצור, ירדתי לאלו. מתפעל מהמבצעים האטרקטיביים. בסוף מחליט לקנות קולה עם השם של אמא שלי. פותח אותה, מרגיש קצת לא בנוח. הולך חזרה לטרמפים, השעה כבר 11:30. עולה על קו 21, מגיע לכפר סבא. מה לזה שיש לחפש בכפר סבא? זאת עיר של סקיינים וסקייטרים שרוצים להגיע ליישוב. מחכה בכפר סבא לקו 21 הבא, חוזר ליישוב, מאוכזב ומתוסכל, מגיע ליישוב, קולט שדרכתי בדרך על מרבה רגליים. חושב לעצמי, בחיים לא שמעתי על החיה עוד חוץ מפה. חוזר הביתה בבושת פנים ונרדם בסלון. בקיצור, ניסיתי לצאת מהיישוב. פקדו אתכם לשבת, שכחתם מהלימודים, רק פעולות בצוות. את ההורים כבר לא רואים, רק סופרים את החניכים, לצ'ופרים וספים, פתאום אנחנו קיימים. תוצר, אתם בוגרים את הצופים, אתם עוזבים מיצר, אתם גדולים, בשבילנו אלופים. פעולות שעות קבועות, פעמיים בשבוע, החגים ומחופשות רציתם רק לנוע. כמשפחה והדודים אתם רואים רק לפעמים, כי הצופים זה העיקר וכל השאר הם שום דבר. תוצר, אתם בוגרים את הצופים, אתם עוזבים מיצר, אתם גדולים, בשבילנו אלופים. יום הצופה ומחנות ארגנתם לתפארת, המבנים והדגמים הם יצירה מושלמת. הפיקרופון וכישרונות גיליתם שם בכמויות, קבוצת צורה סגול לבן, שירי מורל ובלגן. תוצר, אתם גדולים את הצופים, אתם עוזבים. תוצר, שלום לכם, אנחנו גאים בכם.
תודה רבה לשכבת שר היקרה.